היי חברים, היום אנחנו עושים לכם סיור בברול סטארס שלי. עכשיו פותחים אותו. יש משתמש ראשון ואני אראה לכם אותו. זה המשתמש. לשנת 2020 יש לי זאתי. Invisibility! Never too old to be a bit bold. Yes! ועכשיו עוברים למשתמש השני. נתקו כניסה איתנו. Slow and steady wins the race. תרשמו להרוג. You can't make me. זה המשתמש. Nice piece of work! זה